ברוך אתה אדוני ברוך שמו אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, האל עליון, קונה ברחמיו שמיים וארץ, מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי עם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מגן הברכות ברוב ההודעות לאדון השלום, מקדש השבת ומברך השביעי, ומניח בקדושה לעם מדושני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצנה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, שים חלקנו בתורתך, שבענו מטובך, שמח נפשנו משורתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת. והנחילנו אמונה אלוהינו, באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו בה כל ישראל, מקדש שמך, ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, מקדש השבת. אמן.